אני עטלי בן עמי, מקיבוץ בארי. אני הבת של רז ואוהד בן עמי. הם נחטפו ב7 לאוקטובר, בשבת השחורה. אבא הוא בן אדם מקסים, הוא תמיד מחייך וצוחק. אמא שלי גם חייכנית בטירוף. היא אף פעם לא מתעצבנת, תמיד שמחה בכל מצב. אני נולדתי בקיבוץ בארי. הילדות שם זה חלום. זה הדבר הכי מקסים שאפשר לתת לילד. אף פעם לא תיארנו שזה הגיע למצב שזה הגיע. ביום שבת בבוקר אני הייתי אצל הבן זוג שלי אילי, בקיבוץ נחל עוז. ב6:30 קמנו ממטח רקטות ובומים מטורפים שאי אפשר לתאר. זה לא היה רגיל. התחלתי לקבל הודעות מכל המשפחה שנכנסו מחבלים לקיבוץ בארי, ואז גם שלחו לנו שנכנסו גם לנחל עוז, והבנו שזה בכל האזור וזה לא רק אצלנו. באיזשהו שלב ההורים שולחים, יש לנו מחבלים ליד הבית, הם ממש קרובים, ואנחנו כבר בנחל עוז מתחילים לשמוע את הצעקות של המחבלים מחוץ לבית שלנו, צעקות בערבית, יריות. ובאיזשהו שלב הגיעה אליי גם הודעה מההורים שהם תפסו אותם, ומאז נותק הקשר איתם. באותם רגעים שהיו מסביבנו מחבלים ועם ההורים שלי, פשוט הרגשנו חוסר אונים ופחד. כל מי שניצל משם זה היה מזל, פשוט תלוי על איזה דלת המחבל נכנס. אחרי איזה שבועיים בערך קיבלנו סרטון של אמא שלי שנחטפה. זה היה עוד חיים הראשונה שקיבלנו ממנה. לפני זה לא ידענו איפה היא, והיא הייתה בגדר נהדרת בכלל. בסרטון רואים לפחות 6 מחבלים, מחזיקים אותה, ורואים את המבט המפוחד שלה בעיניים. אני לא יכולה לתאר לעצמי מה היא הרגישה באותו רגע. רואים את כל הפחד שלה, ושהיא הולכת יחפה, היא בחיים לא הולכת יחפה, אמא שלי. ואז באיזשהו שלב הם לוקחים אותה ומכניסים אותה לטנדר אדום, ומשם הוא נוסע, וזהו. את אבא לא רואים בסרטון, אבא יש לנו רק תמונה שלו והוא נחטף בנפרד מאמא. זה כל מה שיש לנו מהם. ואמא שלי היא חולה, יש לה גידולים במוח, חשוב לי מאוד שיביאו לה את התרופות שלה. כבר דיברנו עם הצלב האדום, דיברנו גם עם שגריר גרמניה, כי ההורים שלי הם גם אזרחות גרמנית, וכרגע שום דבר פשוט לא מתקדם. אני יודעת שבכל רגע שלאמא שלי אין את התרופות שלה, אז היא חווה כאבים בלתי נסבלים, כי הגידולים לוחצים לה על מערכת העצבים במוח. אני מתגעגעת להורים שלי יותר מהכל, ואני רק מחכה לרגע הזה שהם יחזרו ויחבקו אותי. אני מקווה שיחזירו אותם בקרוב, ואני רק רוצה את החיבור כזה מהם ולדבר איתם, וצריכה את ההורים שלי.